דיירות ודיירים, מהיום על האריזות שהולכות את הפח הכתום יש סימון מיוחד. פשוט מחפשים... סליחה. כן, ישראל. מה זה השיימינג הזה לישראל עם אירוע תירוצים? לא הבנת. זה לא תירוצים, זה מבלבל המחזור הזה. מה הולך לאיזה פח? הנה. ישראל. שמפו שקדים. זה טואלטיקה, זה ביצוחים. ישראל. בן אדם, בשביל לזרוק לפח, צריך 5 יחידות פחחות. ישראל, לא. שום ישראל. למה להכפיש? גם אני יכול לתלות שלט, דדי אכל את הטוקי של פנחסו. קטורסה. זה ישראל, המדינה. ברור. גם אני התכוונתי לדדי המדינה. יש כזאת. מדברים שם דדית. מה? לישראל נגמרו התירוצים. חפשו את סמל המחזור על האריזות ותדעו מה הולך לאיזה פח. תמחזרו, זה מה שעושים היום. תמיר.